התהליך הוא מפחיד. ואנחנו רואים איך בן גביר כובש עוד ועוד חלקות, עוד ועוד מחוזות במשטרה. וכשאני אומר בן גביר, זה בידיים של חנמאל דורפמן, זה בידיים של בנצי גופשטיין, זה בידיים של כל האנשים שמקיפים את בן גביר ביום יום. אין מה לעשות, זה המצב. מעניין אותי כמה מהחבורה הכהניסטית הזאת הצטרפה לניהול המשטרה, ומי מנהל לנו עכשיו את האירוע הזה שנקרא המשרד לביטחון פנים. אז יש לך את בן גביר שהוא בעצם ראש הפירמידה, שהבין שכדי להכניס את הכהניזם לתוך המשטרה צריך לשחק לפי הכללים הדמוקרטיים. יחד איתו הוא הביא חבורה של אנשים שעד לא מזמן היו פשוט ברשימת היעדים של השב"כ. נתחיל קודם כל מראש המטה שלו, חנמאל דורפמן. רציתי להגיד, ספר לנו כמה דברים על עצמך, אבל כמה שאני יותר קורא ככה אני יותר מפחד. בחור צעיר שעד לפני עשור היה אחד היעדים המרכזיים של החטיבה היהודית בשב"כ. תסתכל עליי, תמשיך, דבר בטבעיות, חנמאל. כל הדברים, תספר לו. אדם שביוזמת השב"כ והמשטרה הוציאו לו צו שמרחיק אותו מהשיירה של אובמה, מחשש שהוא יפגע בשיירה. חתונת ה... איך נקרא לה? ריקוד הסכינים, קריאה לנקמה בפלסטינאים כשמחזיקים סכינים בידיים. חתונתו של חנמאל דורפמן. זה האיש היום הוא בעצם הגורם הכי חזק במשרד לביטחון לאומי, וגם כמעט הכי חזק במשטרה. יש דיונים שפשוט נפתחים בדברי שבח ועלה לחנמאל. כל הכבוד לחנמאל, הביא לנו תקציבים. למשל הסמפכ"ל, אבשי פלד, אבשלום פלד, הוא מעריץ ממש של חנמאל דורפמן. Your wish is my command, זה מה שהוא אומר לחנמאל דורפמן. והבעיה בחנמאל, שהוא גם חכם מאוד, הוא הבחור הכי מבריק שם בחבורה, והוא גם לא רודף תקשורת. זאת אומרת, החיסרון הבולט של בן גביר שהוא כל כך רודף פרסום, זה אין אצל חנמאל, וזה נותן לו הרבה יותר זמן לחשוב איך להתקדם קדימה בתוכניות שלהם. שאלתו היא בעצם הבת של בנצי גופשטיין, שהוא הגורם הדומיננטי הנוסף שנמצא בסביבת בן גביר. בנצי, חבר שלי, אהוב שלי. כהניסט, היה יד של השב"כ המון המון שנים, אדם שהורשע רק באחרונה בעבירה שהסתה לגזענות. כאן הנערים הרימו את הכבוד היהודי מהרצפה ועשו את מה שהמשטרה הייתה צריכה לעשות. מורשע גם בעבירה של איומים לפני כמה שנים, יושב ראש ארגון להבה, זה בעצם ארגון שיוזם חיכוכים ואלימות כלפי פלסטינים. רק באחרונה גם האמריקאים וגם האירופאים הכניסו את הגוף הזה תחת סנקציות חריפות. עוד שורה של סנקציות על להבה, על בנצי גופשטיין. בנצי גופשטיין עצמו, שהוא אחד האנשים הכי חזקים במשטרה, לא יכול לשים כרטיס אשראי בתחנת דלק. הוא מייעץ לבן גביר, לוחש על אוזנו, גם בנושאים ביטחוניים, מתי לפתוח במבצעים, במאיזה ניצבים לנזוף. ובו תשורה ארוכה של נושאים. איילה בן גביר. איילה בן גביר מאוד דומיננטית שם במשרד. היא לא שרה נתניהו. היא הרבה יותר אידיאולוגית משרה נתניהו, אבל היא כן מאוד מאוד סביב בן גביר, לוחשת על אוזנו, מאוד מאוד קרובה לנושאים של הר הבית, וזה צריך לזכור, הר הבית הנושא הכי הכי רגיש במזרח התיכון. בואו, במונחי המשטרה הרחיקה מכור את כל היקורים והצועקים. היא מאוד מאוד התקרבה, או יותר נכון, הקצינים בכירים במשטרה התקרבו אליה. אז גם מגיעים דרכה. מפקד שב"ס הנוכחי, קובי יעקובי למשל, הוא נחשב מאוד מאוד מקורב לאיילה בן גביר. הוא התקדם מלהיות מפקד מרחב בירושלים, להיות מפקד שב"ס. תחשוב מלהיות תת אלוף בצבא, אתה נהיה רמטכ"ל בתוך שנה וחצי, זה אירוע מדהים. אז גם לאיילה בן גביר יש תפקיד מאוד מאוד מרכזי. הרב דוב ליאור, הרב הכי קיצוני בישראל. הרב הכי קיצוני בזרם החרדלי, הדתי-לאומי. הרב דוב ליאור הוא בעצם המורה הרוחני של בן גביר, המנהיג הרוחני של תנועת עוצמה יהודית. מורנו ורבנו גדול הדור, הרב דוב ליאור שליט"א. לאיש הזה יש השפעה היום על המשרד לביטחון פנים. חד משמעית. אנחנו שואלים על כבודה של מדינת ישראל, שתהיה מדינה יהודית קודם כל. לאחר מכן, איזה צורת משטר, זה בעיה משנית. זה אדם שבז למגזר הערבי ברמות אחרות, קורא להם רוכבי גמלים. יחס לבדואים, אני הייתי אומר, לעודד את הושבתם, ארצות מוצאם. עניין נוסף שצריך להגיד לדוב ליאור, שיש לו גם קשר עם הסמפכ"ל והמועמד של בן גביר למפכ"לות, עם אבשלום פלד. אבשלום פלד גם מכיר היטב את הרב דוב ליאור, כי הוא זה שכיהן כמפקד מרחב חברון. ניצב אבשלום פלד. שבתקופת השירות שלו בחברון עשה פלאים ולימד את כולנו כמה אוהבים את המשטרה. חבורה שיושבת בקריית ארבע, הקיצון הקיצון לתמיכתו של נתניהו, נכנסת לקודש הקודשים
ומשתלטת על המשטרה שלנו. נכון, זה המצב. היום, אתה רואה, אתה מגיע לכנסים, לתקפים, בשורה הראשונה יושב לך איתמר בן גביר, לידו חנמל דורפמן. אנשים מלקקים להם בלי סוף. זה המצב היום, וצר לי להגיד, אבל המצב הזה רק ילך ויחמיר, כי אף אחד לא מנסה לעצור אותם.